אני מסביר לך מה הקו חשיבה. איך עושים זה אחר כך? קודם כל מסביר לך לאיך הוא צריך להגיע. אחר כך נבדוק אם אפשר, אי אפשר, איך אפשר. קודם כל. עכשיו, יש את אופציה הפוכה. אופציה הפוכה אומרת, היא בוגדת בך? כן. אתה רוצה לסבול מזה? לא. תעשה את כל מה שאתה יכול ב-100% כדי לא לסבול מזה. כגון לדוגמה, תגיד שאתה רוצה את זה שהיא בוגדת בך. עכשיו, מה בן אדם אומר? אני לא יכול להגיד שהיא רוצה שהיא בוגדת בי, כי אני לא רוצה את זה, נכון? אבל למה אתה לא רוצה את זה? כי המציאות גורמת לך לא לרצות את זה. נכון? עד כאן נכון? כן. אבל אתה מתחשב בזה שהמציאות גורמת לך לא לרצות את זה. תתעלם המציאות, לא אכפת לי מהמציאות. המציאות גורמת לי לא לרצות את זה שהיא בוגדת בי, אבל אני אתעלם מזה. אני רוצה את זה. בדיוק, לא אכפת לי מהמציאות הזאת. אני האלוהים. אופציה אחת אומרת, אני כלום. מה האלוהים רוצה? מקובל. אופציה נוספת אומרת, לא, אני אלוהים. לא אכפת לי מה האלוהים רוצה. ובגלל שאני אלוהים, ואני רוצה שיהיה לי טוב, אז כל דבר שקורה, אני אגיד שאני רוצה זה. או שלא אכפת לי מזה. אין בעיה, אל תגיד שאתה רוצה, תגיד שלא אכפת לך. בסדר? אבל אתה אומר, אבל אני לא יכול, אבל אלוהים, אבל המציאות גורמת לי לסבול מזה. אני לא יכול להתנגד לרצון שלי. לא, לא, אתה יכול. אתה אלוהים. אל תקטין הראש, אל תגיד מי אני. אל תגיד אני כוח. לא, אתה אלוהים, יש לך כוח. תגיד, אני אלוהים, ואני עכשיו יחליט שאני לא, שאני רוצה את זה. ואני אחליט שלא אכפת לי. בסדר? אני אלוהים, אני אחליט מה אני מרגיש לגבי זה. מה זאת אומרת? למה מישהו יחליט לי לסבול מזה, לא לסבול מזה? אני אחליט מה אני מרגיש. אני אחליט מה אני מרגיש. אפשר. כאילו, גם אני אומר, זה שאני לא עושה את זה כבר, זה אולי אומר שאני כן רוצה לסבול. כי אם לא הייתי רוצה, כאילו, אם לא הייתי רוצה, זה אומר מראש, נכון? אבל זה מה שאמרתי, לא? זה ככה זה התחיל. יפה, זה בדיוק הקליטה. את גם סובלת מזה, וגם בתוכך. את לא רוצה את זה. את רוצה את זה שאת סובלת. אה, סליחה. את גם סובלת מזה, אבל את גם רוצה את זה שאת סובלת מזה. אז אתה מבין מה קורה פה? זה מה ששאלתי. נכון, ככה עובד העולם. שאני גם סובל וגם אני רוצה את זה. כן, אבל אתה הבנת את התשובה. אתה סובל בחוץ, אני סובל, לא רוצה. ובתוכי אני רוצה את זה שאני לא רוצה את זה. אני רוצה את המציאות שבה אני X לא רוצה את זה Y. מה? למה? למה אני רוצה מציאות שבה אני לא רוצה דברים? למה, אם אפשר לשלוט ברגשות, אז למה פשוט לא רוצה אותם? כי ככה בא לך, מה זה למה? למה? יש למה? למה זה, מה יהיה הסיבה? עניתי לך, כי ככה, את רוצה? למה אני רוצה? ככה, כאן בבוקר אמרנו, בוא נעשה שאני גם אסבול וגם ארצה את זה שאני סובל, נשאר לסבול. זה ככה. אה? ככה אני, יש לי מגנט. אני מחפש שהכל בסדר, אני מחפש מה לא בסדר. נו, אבל זה לא רק את, מה שמתאר. אני מחזק לך את דין. תקשיבי, אני רוצה להסביר לך משהו. תקשיבי, אני רוצה להסביר לך משהו. השאלה היא, המעניינת, זה לא למה את רוצה את זה. השאלה היא זה, האם את רוצה את זה? אם אני רוצה... אני לא רוצה את זה, אני סובל, אבל אתה לא מבין. אם אתה תצליח להגיע למצב, תקשיב לי, אם אתה תצליח להגיע למצב שאתה מסתכל בחוץ ואומר, אני רוצה את זה שמשה סובל. סובל ממשהו מסוים, דוגמה, אוקיי? אז זה כבר לא אכפת לך למה. לא אכפת לך למה אתה רוצה שהוא יסבול. אם אתה עכשיו היטלר, בסדר? ואתה מתעלל במישהו, הוא סובל. לא אכפת לי. אכפת לך למה, כי ככה אתה רוצה. אפילו אני שמח, אבל ככה אני רוצה, מה אכפת לי שזה, זה מה שאני רוצה. אז מה שאתה אומר לי, שאני כאילו יצא מתוך עצמי, יסתכל על עצמי, ולהגיד, אני טוב לי שהוא סובל, שרע לו, שבגדו בו, ש... מה זה משנה לי בכלל? כן, אבל יפה. או לא אכפת לי, או לא אכפת לי מזה, או לא אכפת לי. או לא אכפת לי מזה. או שאתה יכול להגיד, אני סובל מזה שהוא סובל, זה גם אופציה, יכול להיות שאתה סובל מזה שהוא סובל. זה מהצד שלי, או שאנחנו בצד שלה. תקשיב, תגיד, בוא נראה, מהצד של זה שסובל, יש לו רק אופציה אחת, לסבול. שורפים אותו, הוא לא רוצה את זה, הוא סובל, יש רק אופציה אחת, אין לנו עוד, אין לנו מרווח תמרון. אבל אם אתה רוצה החוץ, יכול להיות לנו שלוש אופציות, או אני רוצה את זה, או אני לא רוצה את זה, או לא אכפת לי. יש לנו שלוש אופציות. אבל זה שלוש אופציות שהן קיימות כל הזמן.
נכון. אז מה בסוף? אבל אתה יכול מבחוץ, נכון, את שלושתם כל הזמן. אתה יכול מבחוץ אבל. חוויה שהיא מיקסית? תלוי איפה אתה נמצא. אם אתה בלא יודע, אז אתה בשווה. אם אתה ביודע, אז אתה גם טוב לך וגם רע לך. אז זה גם עובד. זה גם נמשך. איפה שאתה רוצה, אני רק מסביר לך שתגדיל ראש. אתה כל העולם מסתכל במה אני רוצה. זה קוביה, מה הוא רוצה? רוצה לאכול? שיוכל. רוצה ל... כאילו אין, כאילו מי אתה? מי אני? זה שיושב עוד אחד. אומרים למישהו, מי אתה? הנה זה אני, מה שאתה רואה זה מי שאני. לא, לא, יש עוד אתה, יש אתה כזה, יש אתה כזה, יש עוד הרבה אתה. זה איפה כולל אני שאתה אומר. אני רוצה להביא אותך למצב שכשאתה תגיד אני, לא תתכוון רק לזה. אני אתכוון לזה. יפה, אבל יש גם את זה, זה גם זה אני, וגם זה כבר נעים להכיר מי אני, זה אני, וגם זה אני. שניים. עכשיו, אם אתה בתודעה כזאת, בהבנה כזאת, אז אתה גם לא רוצה את זה שקורה לך, ואתה גם רוצה את הכל באופן כללי, ואתה גם לא אכפת לך מהכל באופן כללי, וגם ממש חל לך מהכל באופן כללי. ואיך אני מגיע לזה? על זה שאתה קורא בספר. יש לך את כל ההסברים בספר. מה הבנת? מה אתה רוצה בעצם להיות אלוהים? אתה אומר, אני רוצה להיות אלוהים. נכון? אני רוצה את שמחליט. איך אני נראה הוא? רוצה שליטה. אה? שליטה? כן, כן, רוצה שליטה. אלוהים אין לו שליטה. אתה יודע אם רוצה להיות אלוהים? לא, אני חושב. עכשיו בן אדם. להיות אלוהים פירושו שאתה גם בשיא השליטה וגם בשיא אין שליטה. אלוהים הוא לא רק שליטה, הוא גם הכי אין שליטה. אלוהים זה הכל. זה גם 100% שליטה וגם 100% אובדן שליטה. שניהם. אבל אם אתה חווה את שניהם באותו עוצמה נניח, ובאותו זמן, אז שוב פעם אתה בשווה. נכון. אם אתה 100% של שניהם, אתה בשווה. אם אתה טיפה פחות, אז אתה בשניהם. ואתה יכול לשחק איתם? אני לא יודע, אני שואל אותך כאילו... תלוי במי זה תלוי. מצד אחד תלוי בך. מצד שזה תלוי בך. אז כן, למה לא? יש לך בחירה. אתה רוצה להיות באחד, תתרכז עד הסוף. לא רוצה, אל תתרכז. לא? מה קשה לך? יש לך בעיה. אתה רוצה לחוות שזה אחד? תשאל את עצמך למה אני לא רוצה את זה, בשנייה אתה באחד. תבדוק, מה אני... באחד? בפחות משנייה. תשאל את עצמך, מה אני בטוח במשהו בכלל? לא, נגמר שאלה. זהו. לא משנה מה הבעיה. רגע, מה אני רוצה? לא יודע. נגמר השאלה, זהו, סדר. לא משנה באיזה נושא בכלל. זה מה אתה אומר לי לשאול שאלה, בתוך שאלה, לרדת השורש של הבעיה? תקשיב, אם אתה תהיה אלוף העולם, של אלוף העולם, אתה נותן מכה אחת, זה נופל. אבל כדי שתוכל לתת מכה אחת וזה ייפול, אתה צריך להפך להתאפן הרבה. אני מבין אותך, אתה מבין? אתה מבין? כאילו אם תהיה סופרמן, אתה עושה פוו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 ו אבל בשביל להיות סופרמן צריך להתאמן הרבה, עד שתהיה סופרמן, נכון? כל מה שאתה צריך לעשות, יש חליפה של סופרמן. יש על זה משהו יפה, שיש סופרמן וספיידרמן. יש סופרמן וספיידרמן. יש עוד כמה טיפוסים. מה ההבדל ביניהם? כן, מה ההבדל ביניהם? שיש חלק מהטיפוסים, כדי להיות גיבור אתה צריך ללבוש חליפה. חלק אחר מהטיפוסים, כדי להיות גיבור אתה צריך להוריד את החליפה. יש היום. השאלה מה אתה קודם? אתה קודם הגיבור ואתה מסתיר את עצמך ועכשיו אתה... כאילו אם רק מעצבנים אותך אתה עושה ככה ועכשיו נהיית הגיבור או שעכשיו אומר רגע איפה החליפה? לא נמצא לחפש את החליפה ואם שרפו לך את החליפה עכשיו אתה אומר לך אבל אין לי חליפה. כן, השאלה מי אתה קודם? אתה קודם אלוהים או קודם בן אדם? מי אתה קודם? טוב, מה הבנת? אתם סיכום של זה. הבנתי ש... דוגמה, אם אני, אם נגיד עכשיו, נגיד, אני מושה, אוקיי, לא אופשי, למשל, no. אני אשתי בו, מישהו, לא. No. אוקיי. אם אני רוצה את זה, אני סובל. למה? אם אתה רוצה את זה, סליחה, אם אני לא רוצה את זה, אני סובל, סליחה, תהייתי. אם אני לא רוצה את זה, אז אני סובל. אבל אם אני, כאילו, מצד הבא שלי, אם אני, שנייה, יצא ממושה, אוקיי, אסתכל עליו מבחוץ, ואשתו בוגדת בו, אז בעצם זה לא משנה לי. אפילו שהוא לא רוצה שאשתו תבגוד בו. אבל זה לא קשור אליך. זה לא קשור אליך. כמו שאתה אומר, זה מישהו. אבל זה לא מפריע לי, כי אני מתאחד כאילו כאילו עם המציאות. כאילו אני, זה המציאות, שמתי, כאילו יצאתי מעצמי, הסתכלתי על זה עם המציאות, אז כאילו זה לא משנה אם אני רוצה את זה או רוצה את זה. כאילו, יש תחשוב שזה אתה, יש תחשוב שזה אתה. אם אתה חושב שזה אתה,
טוב לך או רע לך. אם אתה חושב שזה אתה... לא טוב לך ולא רע לך, אבל שלא זה לא משנה לך בכלל. אז יכול להיות שתמיד טוב לך, יכול להיות שתמיד רע לך, ויכול להיות שזה לא משנה לך. ככל שאתה יותר זה, אז אתה יותר על טוב רע, טוב רע, טוב רע, רוצה לא רוצה, רוצה לא רוצה, רוצה לא רוצה. ככל שאתה יותר זה, שווה, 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 שווה. הרמנו את הנושא הזה, ספציפי.